תודה, אני פוחדת, המקום הזה מפחיד אותי, האנשים האלה מפחידים אותי, אני פוחדת ואני לא מתביישת בזה, אני כן מתביישת בזה, אבל אני לא מתביישת בבושה שלי, כי ניתן לי קצת קרדיט, תודה רבה. כולם פחדים, צרקני. זה לא מעניין אותך, נכון? איך אתה עושה את זה? לפעמים נדמה לי שאתה בכלל לא אנושי. מה היית עושה אם הייתי מתאבדת כאן עכשיו מול הפרצוף שלך? מה היית עושה, פיל? פיל, מה היית עושה? פיל, מה היית עושה? פיל, אני הולכת, אני עושה את זה, פיל! פיל, זה סוף! פיל, אני הולכת! פיל! אז אתה מאושר? לא, שיט, לא יודעת מה קורה לי, סליחה, אתה מאושר? כאילו, סתם, אני סקרנית, מה זה בכלל אושר? וואו, פיל, יש לי דז'ה וו, אבל ממש חזק, אני ואתה, זאת אומרת, היינו פה פיל, ואני ידעתי שתעשה את זה. איך אני ידעתי שתעשה את זה, פיל? איך אני ידעתי? פיל, אני הולכת! אני עפה מפה, אני זזה מפה, פיל, אני בורחת. פיל, אני הולכת, כאילו, אתה יודע מה? גם אל תגיד כלום, אף מילה, כאילו, מה הטעם? למה את הולכת? בגללי, בגללנו, בגלל שאת אף פעם לא מסוגלת להגיד מה שאת באמת חושבת. אין טעם, פיל, אל תנסה אפילו, כי ליה לא פה מעכשיו.